מיריימון ברוכז דף נינזיין ומדבייז דצווי תשיר אפנוי. תוני רבונות. שלוישו מלוכים אהים. ורואי את דוויד בחלוי, דוויד המלך, יצאפ אל החסידס, ויהוד גיזוק שומרו נפשי כחוסידוני. שלוימי יצאפ אל החוכמה, כיהודיה שלוימי דוגבין, האיש החוכמה. אחוב אידג מן הפירוניאס וסודוכנן השגיבור, אז אני בליט, אומגייס נקלובים. שלוישו נביאים, ורואי ספר מלוכים, המלך, דוח יצאפ אל הגדילה. יחזקי יצאפ אל החוכמה, ישעיה יצאפ אל הנחומה, וזורת ורדמן דיגנצי נחומה סיוע עם ירושלים. יום יהיה אידג מן הפירוניאס, זורת ורדמן דיגנצי חום. שלוישו כסימים גדולים דגרויסה. אין, ורואי ספר תהילים יצאפ אל החסידס. מישלי יצאפ אל החוכמה, אי אוהב אידג מן הפירוניאס. שלוישו ספורים כסיבים קטנים הם, ורואי ישיר עשירים בחלויים, יצאפ אל החסידס, קוילס, יצאפ אל החוכמה, קינס, תישבו, אידג, מן הפירונס, דיגנצי קינס, דאיכו. ורואי הם מגילס אסתר, נייס נאסלוי. שלוישו חכומים הם, ורואי הרבי בחלויים, יצאפ אל החוכמה, רב לוזו בן עזר וסרגי בן הגרויסו אוישר, יצאפ אל השירס, רבי שמואל בן אלישה, בוסר גבים פין דאריגי מלכיס, אסור אריגי מלכיס, אידג מן הפירונס. שלוישו תלמידי חכומים הם, ורואי בן עזאי בחלויים, יצאפ אל החסידס, בן זוימו יצאפ אל החוכמו, אחר, ודוסי אלישה בן אבי, אידג מן הפירונס, וכיהודיה, אז אין קייבר, עוד גברנט, אסחיום, כל מיני חיוס יופס בוילו, חיץ מן הפיל והכוי והכיפות. דוסי משינה, והוא מאמר פרי לימור, רואי פיל בחלויים, יספלה נעשה לוי. אז הוא אומר לו יקשי, הוא דה מסריק, מיטה איקף, עם סגית על סימן, הוא דה לא עם מסריק, הוא נקין איקף, אינוס נשגית. כל מיני מטחויס, אלה סורטן אזן, יופי לחלויים, חיץ ממר, פסל וקרדוין, תוסה אלס הזה רסורט אקן, ועושה מאקר דיפלד. ואני מילה דחזיני בקטאי, ונוס תשכי גיד סימן, אז אם ידי אנקל, אם יקם משחי זי, אם יקם מחבל זי. כל מיני פיירויס, יופין לחלויים, חיץ מפגי תמור, ועושה נשגי פארטיקט. כל מיני ירוקויס, יופין לחלויים, חיץ מירושי לפוסס. פריידי ימור הביא כמזוג הרושה לפוסס, איניש כגידר סימן, ואומה רב, רב אותו גזוק לו יעטרי, איכמיש גבורנקין, אוי שעד יחזוה, ביסחו גזי ניחו להם רושה לפוסס, אין פרדי ימור הכיחו זה בקנאי חוזה, ון רב עוד גזי נירושה לפוסס, אותו רוס גזי מחיבר צימארד, במילה דוסי זגית הסימן, אבל אוי פסיס טוליש, הסדר מוציא דוס מרמס דר קלפ, אז הוא יבר אדיה, דור מוסמאום גזיין, איזה מילה דוסיס נשגית. צודי מורה ביתו, כל מיני ציוויינים יופין לחלויים, חיץ מן התחץ. כל מיני אויפויס יופין לחלויים, חיץ מקריה וכפיפה וקרפיריה, זה זום ינשיפט, נשמס, קויס, דיאל סורט משינים. צודי זה גימור הסימן לגבי די ממרס וסמגיין יצזיין. אגיף, אגיף, מען, משיבין, מרחיבין סימן. שלוישו נכנוסים לגיף, ואין הגיף נעני ממני. גוד גניויס, ודוס זזון הסידוב דבנים, וכפניויס איפק את מורה, פג את מורה, ודוס הסדרי זכם, וסיגה את הריין עם גיף, עובר דגיף עם ניש נען לפיני. שלוישו אין נכנוסים לגיף, סיגה את ניש תרן עם גיף, והגיף איזיון נעני מהם, וחזק חידוס, ואילי, רחיצה ושיחה ותשמיש. שלוישו מעין אוי לא מאבי. אליין שבס, שמש, שיבק תזין, ותשמיש, ילגמור גלג מבארר, תשמיש דמי. אילי מתשמיש אמיתו, ומקחש כוכיש, וקר צימח צ'וח, אלו תשמיש נקובים, דאחונס. שלוישו משיב עם דאטוי של אודו, אליין, קויל, הקויל אורייב, מרה, השיינם מרה וסמיזית,
וריח, הגשמק ריח. שלושו מרחיבים דעתו שלו דום אליין, דירה נועה, ואישו נועה, וקלים נועה. זוג דימור הנוח הסימן, חמישו ושישו ועשורו סימן. חמישו איז איכות משישים, סינוף פינם זכמוס איכות משישים, ודימור הם מסביר. אליין, איש, דבש, ושבוס, ושינו וחלוין. איש איז איכות משישים לגנים. דבש איז איכות משישים למון. שבס איז איכות משישים לא יום אבא. שינו איז איכות משישים למיסה. חלוין איז איכות משישים לנביא. שישו דבורים, סימן יופה לחוילה. אליין, איטיש, זהו, שילשל, קרי, שינו, חלוין. איטיש דכסיב, עטישוי סוף תאוי אויר. זהו דכסיב, בזה יספחו תויך הלחם. שילשל דכסיב, מי ירצוי ליפוסייך ולא יומיס לשחס. קרי דכסיב, אירה זרע יריך יומים. שינו דכסיב, יושנתי עוז יוניח לי. חלוים דכסיב, ותחלמני ואחייני. שישו דבורים, מרפים אסחוי ל... מחוליוי ורפיוסוי רפיה ואיליה קריב טרדין וסיסין יביישין וקייבו וארז וסמין דרחם ויוסר הסקובד וישוים רמאב דורגים קטנים ולא יועיד אל שדורגים קטנים מפרין עם מברין כל גיפוי של עודו. אסורו דבורים מחזירים אסחוי ללחוליוי פקר צמחת נשגית וחוליוי קושה ואיליה הוא אוכל בשר שור, בוסור שומן, בוסור צולי, בוסור ציפוירים, איבייצו צליו, ותגלחס, ושחליים, ואכולו, ואגבינו, והמרחץ. וישו אמרים אף אגויזים, וישו אמרים אף קישים. תונה דבי רבי שמואל לומו ניקרו שמו קישים, נשאים קושים לגיב כחרובס. ואיניהם איסטוס קישים. אין יפרידי אמור ובורסי, והיו אמר השם לא, שני גויים בבית בייך, אל תקרא גויים אלו גאים, ואומר אביד אומר רב, ורידי צווי גאים, אלה אנטנינוס ורבי, שלא יפוסק משלחונום, לא יצנוין, ולא יחזרז, ולא יקישים, לא יבי מויסק חמו, ולא יבי מויסק שומים, זה מנה ממסמל דקישים, ופגית זך, אז עוד קיימון שגיפל, הפרדים הוא ראו לו יקשה, וברב רבה ובזיטרה, זיטרה, קליינצ'יגט דוסיז גיט. תודי רבונון, אוי בחולם את המייס בבייס, שולם בבייס. אוי מחולם אוכל ושוסו, דרמס בבייס, סימן יופה לבייס. אוי בנוטל, קיילי מן הבייס, איזדה מולצי סימן רע לבייס. תירגם רף ופה, וחזך, אוי ברנמת איניש גיט, דוסי במסנה וסנדולה, עליהם צישיך מצנדלים. צודי מורנו חזך, כל דשוק ישיך במעלה, יין זך, וסמס נמצי ירחו להם, איז בסדר. בא ממסנה וסנדלה, אין כל דיוי ושכווה, יין זך וסמס לייק תריים, איז מעלה. בא מאפרה זן וחרדו להם, וסיסדוי מצי אופור, ודוסי של הסימן כאילו, פין כבירה די אופור, אין דחרד לבוסיסדוי מלא אופור, איז מסמל אוף כבירה. ודוסי נשגית. גשטנין נמישתה, אזי נמוס הזה התעמוקוים, שנעקרו ממנה ולזורי דף הזו נעברוכה. תוני רבונות, ורואים מרקליס, ויטויסף שמרחיב, אז לאו דווקא מרקליס, לא ידע ולזורי, אוי מרבוריך שנוסן אוי רחפיים, לאוי ורי רצוימי. מוקוים שנעקרו ממנה ולזורי, אוי מרבוריך שעוקר ולזורי מארצייני. יקשיים שנעקרו מוקוים זה... קיין תאי אוקר מכל מקוימויס ישראל. הנה לי קצי, ואושם לב עובדיהם לעובדכו. או בזוג דימור הדר פוסיק, ואושם לב, אם בחיץ לורץ אין צורך לא אמר, ואושם לב עובדיהם לעובדכו. פבוס, ובשירים או גויים, יחיץ לורץ רוב מנש גויים. רב שימם אלוזו עובדים צריך לזוג אב, וחיץ לורץ, איסורך לא אמר קיין. פבוס, מפני שהסידים להסגייר. שנאמר, עוז איפה יחלו עמים, סופו ברירו. דורש רב אבנינה, הוא רואי את בובל ארושו, וזיים בעצם חורף גמרדם ביסה מקדוש, צוריך לבוריך, חומש בורס,
Et tois kimen az daf zum dorten viele bruches. I seid drum zu zum dem seider. Hu buvel oi ma burg she ichiv buvel rashu. Hu beis she bi khanetzar oi ma burg she ichiv beis she bi khanetzar nu rushe. Hu goiva shel roi oi so ikiv shanu aish oi ma burg she so nisi la viseni. Va muke baze. Hu ba kulis oi ma burg she nusan oi rech apaim lo ir ve ivretzoinoi. הוא מוקוי שנוי כלי ממני אופו. ויראה שברין תמו פסידו הפלצי בובל, וסדורתם, אוי מינם נשתאבק, אז דיבאי מזריק מזק נשפינדורתם, אוי מינם נשתאבק זנט פינדורתם. מדף מיתני מזנט נורדמולץ גיין זה אבק. עזרו מוקוי שנוי כלי ממני אופו, אוי מר בוריך, אוי מר ואוי סגויזר מקיים, כדי צי מקיים זיין אז בובל, איזולבר חורה ונחב. לצאת להגיד, אם הוא עזרו וכאבי חוזה חמרה, את גזן חמורים, דשוק לאפרה, טורף ליהודה לגבי הזה, גיקלט עובדי פלייצה, ואומה ראיתי צדיק אלמי בדריס את אמורייכי, לא איף צדיק עם טיץ דמרוץ להשם, וסדריים שתאות גיבור תקה, אז זול בובל ורן חורם. מה עוד? בריידר אביני כאבי מוטר לבובל, אבי שוקיל אפרה בסדירה, פלייטר מיטר מדיר זנט, ושודה לברון זר אוי זבף ונדרוי סבין בובל לקיים השנימה ושדאי דיפוסיק ותיטי סו בממתי אשבן ומה הרבה שאנו אודה רבה מנינה לא ישומי עלי דיעה לברוכס וסמידה אבזום אלו מידתוי או בכבוס פשטנן אם בחמתיני לקילה אין חוגי זוג דיעה לברוכס זוג די אימור הנוח האינטרסנט זר ומה הביר מיה בן אלוזו ונסקל אלו בובל הזדמוץ נסקל אלו אוך שכנאו. אוי לרושו, אוי לשכנאו. אין אור דשכנים ומדלאי גזום גור נשגעת ועל בובל גיבור פיסט אין גנץ. אובו וסנסקל אלו שוים רואים ודוסי האיש נרץ ישראל. וזדוח את נגזר גיבור לחיר. עומידה מלס נסבור כי שכנאו. ודגימור הזוג צ'וי. נסקל אלו בובל נסקל לשכנאו דכסי וזמתיו למוי ראיש כיפויד ואגם ממוי. נסקל לשוים רואים, איזו בו נסבורכי שכנאו, פאבוס, תכסי וסנטי, שוים רואים לי, יעשו דלמותי קרם וחילי, סידה כגבור דורת נעגל של אבונים, או בסידות נוח גבי מתי קרם, סידות נגבי קרומים, עד ישכנים ומכן תנום, פינדי אלה קרומים וסודות נבוקסן, איסיניש גבי נגנצם פיסט, אז אוהב ידי אנדר זכן. זו די אמור הנוח הזר, רובה ובנינה, רואי הכליסה ישראל, אין עוזר זית, ראה שזוג שישים ריבו ישראל, אוי מר בורי חכם ארוזים. ביזדו, איזדפנין זיין, ומת בייז, בסייעתי לשמיים.